מה זה הרעש הזה? תניחי. אוקיי. נילי, נפתח שתעזרי לי לנקות. צריכה לעשות אבק. אוקיי. מה זה, לא מוכן פה, תדליקי מפה. אוקיי. אוף, אני מה זה ארוכה ממבחן מחר? אני חייבת להירגע. אוקיי. אוקיי. נו. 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 מה את עושה? מטפלת בבעיות שלכם. מה זאת אומרת? עץ אחד בקרבת הבית חוסם רעשים ומשמש כקיר אקוסטי. עץ אחד מוריד טמפרטורה ומשרה אווירה של קור. עץ אחד מוסיף שמחה ורוגע. וואי, תודה. אבל מה עם האבק? עץ אחד יכול לספוג בשנה כ-20 קילו אבק. זה רק עניין של כמה שנים. עץ אחד יכול לעשות כל כך הרבה.